كان بقى תגיד, למה לא מכריזים על מי שמגיע? כי הוא הולך הקרוז. הוא הולך לשם? הוא הולך לחצי כבר. אל תזוז! רגע, אל תזוז, ידיים עכשיו, כולם ידיים למעלה! חברים, תתקרבו, תתקרבו אל השער. כל מי שמשתתף בחצי מרתון הבוז'ולה, 21 קילומטר. בפעם הראשונה בתנ"ך תש"ח, בואו תעמדו מול השער. ניתן לכם תדריך קצר. נעשה איזה ריקוד משותף, להרים לחיים. ואני מבקש להגיע עם כוסיות יין, חברים, לא להגיע בידיים ריקות, זה לא מכבד, לא מכבד. כוסית יין לכל אחד. אפילו סוויסה הכניס חולצה. סוויסה רץ! ידעי! חברים, זכות כוסיות ליל היד. אנחנו עוד 3 דקות יוצאים לדרך. שימו לב, למרות שיש היום מזג אוויר נעים, יש לנו היום מזג אוויר נעים, ועדיין אל תשכחו לשתות במהלך הריצה, גם יין וגם מים. כל מי ששותה יין, שישתה כמובן אחרי זה הרבה מים. תאכלו גם משהו שהיין לא יהיה על בטן ריקה, אלא אם כן אתם רוצים לעשות 42 קילומטר במקום 21, זאת גם אופציה. פשוט הקאט-אוף יהיה אחרי שתגיעו, לפני שתגיעו. אז תשתו בתחנות, תהנו, יהיה לכם שם מוזיקה צרפתית בתחנות, יהיה לכם יין, תנצלו את זה באמת לעשות ריצה קצת אחרת, תעשו כיף. לשתות מים, אם קורה לכם משהו, אם אתם מרגישים לא טוב, חברים, יש טלפון, מוקד חירום של המירוץ שלנו, למי שלא רשום, שרשום את זה בבקשה, כוכבית 8108, ואם אתם בורח לכם במספר הזה, אז למד"א, תעצרו,
תחכו, נבוא לאסוף אתכם, לא לסכן את עצמכם, לעשות רק מה שאתם בטוחים בו ויודעים ומרגישים נוח וטוב, ובאמת שנסיים את המרוץ הזה בכיף. קדימה, ו... טוב, כולנו צריכים לראות את כולם. קדימה, בקצב הצרפתי של אנמרי דוד. יפה. אתם מוכנים לצאת למרוץ הזה? פעם ראשונה. חצי מרתון בוז'ולה בארץ. מרוץ היקבים של תנ"ך תש"ח. מועצה אזורית מטה יהודה ומרתון ישראל בשיתוף עם אוטו קורס בייבל ריביילנפל מארצות הברית. אנחנו הולכים לעשות את זה עם היין ועם הריצה. לכל השיקורים בינינו יש רכב שמוביל, הרכב לפנינו פה, הדוקסטר שלפנינו מוביל את הריצה. אני מבקש אף אחד לא לעקוף אותו, הוא נוסע רק 80 קמ"ש. עוד שנייה אחת אנחנו יוצאים לדרך, תהיו מוכנים. קדימה, מסרים לי פה ממרתון ישראל שאנחנו לא יוצאים לדרך עד שכולם לא מרימים ידיים ביחד ומוכנים לזינוק, ובהזדמנות זאת אני רוצה להזמין את משה סוויסה. בבקשה משה. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים למטה יהודה, מרוץ תנ"ך תש"ח השישי, מרוץ היקבים שימשיך כמסורת. אני רוצה לברך את כולכם בברכת מטה יהודה שמח וטוב, ולחיים כמובן. לחיים כולם, תודה משה, שגם רץ איתכם. אז כולם נגיע למעלה, אנחנו יוצאים בדרך. ועשר, תשע, שמונה, שבע, שש, סנק, קאטר.